הבאים הם של כבוד מבקר המדינה, שופט בדימוס, יוסף שפירא, שגם הוא יקיר המשפט העברי ובאמת משתף איתנו פעולה באופן מצוין בנושאים האלה, ואנחנו יודעים את החשיבות שהוא מקנה להם. ואם ירשה לי להעיר, כבודו תמיד נראה רענן וצעיר, ואנחנו רוצים לברך אותך על העשייה שלך בכל השנים, ובמיוחד בשנים האחרונות בביקורת המדינה. יש לך חלק חשוב מאוד בתיקון חוליים שהיו במדינה שלנו, ואני בטוחה שהקדנציה הזאת תשפיע לעוד שנים רבות. ושיהיה, עדיין מוקדם להגיד, אבל שיהיה באמת תהנה מהיציאה לגמלאות, ובבקשה. ובעוד 20 יום אני חוזר הביתה, תחלי משמע, ואני מיד אבקש כמובן שימנו אותי כחבר בוועדת הבחירה ליקירי המשפט העברי, מפני שגם כבר יש לי מועמדת, איילת שקד. טוב. משה, איפה הוא? חיה, משפחת דרורי היקרה, פרופסור רפיהו ליפשיץ הנכבד, איפה הוא? יושב? איפה זה שם? מה אתה מתחבא? ענב וצנוע ומשפחתו, יקיריי ומכובדיי כולם. גם כן נמצא פה חברי, ידידי, ניסן. מיינסקי, שבמשך התקופה הזו, כשהוא היה במיוחד ראש הוועדה, היו לנו הרבה דיונים משותפים ומבורכים. הענקת אות יקיר המשפט העברי הפכה למסורת מושרשת. שורשיה של מסורת זו אומנם צעירים, אך היא נסמכת על שורשיו של המשפט העברי, אשר לאחר אלפי שנים לא ניתן לעוקרו מעם ישראל. ליקיר לי, פרופסור ברכיהו ליפשיץ, אשר שמו וכתביו הולכים לפניו, והינו חוקר משפט עברי מהמובילים בישראל כבר עשרות שנים, וגם בתחומים משפטיים ומורכבים אחרים, בתחום הקניין, דיני החיובים, דיני הערבות וכיוצא באלה. נושא נוסף בו עסק וקרוב לליבי, הינו נושא הכשרה. פרופסור ליפשיץ, אין ספק שעוד יקיר המשפט העברי יתכבד מהיום גם בך, ואני מאחל לך הצלחה רבה ומברך אותך על קבלת האות. אשר לחברי השופט משה דרורי אומר, מידיעה אישית, כי אין מתאים יותר ממנו לקבל את עוד יקיר המשפט העברי, אפרט ואסביר. התלמוד הבבלי במסכת יומא מביא את דרשתו של רבי יהושע בן לוי כך. אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב, פרק ד', וזאת התורה אשר שם משה, זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה נעשית לו שם מיתה. דרשה דומה מובאת גם במסכת תענית בשם רבי בנאה, וכך נכתב שם. תניה, היה רבי בנאה אומר, כל העוסק בתורה לשמה, תורתו נעשית לו שם חיים. שנאמר, עץ חיים היא למחזיקים בה, ואומר, רפאות תהה לשרחה, ואומר, כי מוצאי מוצא חיים. משלי חטא למחה. וכל העוסק בתורה, שלא לשמה, נעשית לו שם המוות. שנאמר, יערוף כמותר לקחי. ואין עריפה אלא הריגה שנאמר, וערפו שם את העגלה בנחל. משה דרורי, חברי משכבר הימים, חברי להרכב של ערעורים בנושאים שעסקו גם במשפט העברי, נמצא פה ידידנו צבי סגל, שהיה ראש ההרכב, היום הוא באדום, אבל לא נורא.
אני זוכר את הדיונים באמת שהיו ממש מפרים, וגם לכם תודה על כך. מאחר שאין כמו להביא דברים בשם אומרם, אפתח בדבריו של משה במאמרו אודותיי, כי יש לזה הקשר. את יוסף שפירא כעורך דין הכרתי במשך עשרות שנות עבודה בירושלים. מעבר לתיקים הוא היה פעיל בלשכת עורכי הדין, והיינו שנינו יחד עם אחרים באותה רשימה, הפעם ירושלים, פרקליטים, עורכי דין ומשפטנים, בראשותו של עורך דין יעקב רובין ז"ל, שכיהן כיושב ראש ועד המחוז ירושלים ולאחר מכן כראש הלשכה. יכולתי להעריך בדברים על היכרותנו רבת השנים כעורכי דין וכחברי מוסדות לשכת עורכי הדין. כמו כן, היה בידי לספר על תפקידו כשופט כולל ובמיוחד באותם תיקים שבהם ישבנו יחד בהרכבים שונים, וכך ההיכרות בינינו הייתה קרובה יותר. עד כאן דברי משה. משה, לי לא נותר אלא לאמץ את דבריך אלה עליי כלפיך בשינויים המחויבים ומעבר לכך. ואכן, במשך שנים רבות צעדנו משה ואני במשעולים רבים דומים, כל אחד בצעדיו המיוחדים והייחודיים. במשעולים אלה נפגשנו פעמים רבות, לעתים כקולגות הרתומים לאותה מטרה ולעתים כקולגות מייצגים צדדים שונים באולמות בתי המשפט. בכל המפגשים תמיד הייתה הקפדה יתרה. אני כבר מסיים. עדות ליחסים הטובים ששרו בינינו טובה ולתועלת שהדבר הביא גם ללקוחותינו, ניתן ללמוד מפסק הדין בעניין משפחת אפרים, מזל אפרים, נגד סמי אפרים, שהיינו צדדים עובדים, ומתוך רצון טוב וכבוד הדדי הסתיים הליך משפטי זה, שהיה יכול להיות מייגע וארוך מאוד, היו שם היד דם רע בין הצדדים, ובסופו של דבר באמת הסתיים בחתימה של שני הצדדים על הסכם ממון, וכל שנותר היה לבית המשפט העליון ולתת תוקף להסכם זה, וכאלה היו עוד רבים בשלושת העשורים בהם היינו עורכי דין בירושלים. משה לא רק העמיד בצורך בקליטתו של המשפט העברי במשפט הישראלי, אלא גם פעל לכך באופנים רבים. כבר בשנת 1969 שימש אסיסטנט ומדריך במכון לחקר המשפט העברי באוניברסיטה העברית בירושלים. בשנים 74 עד 84 היה מרכז המערכת של שנתון המשפט העברי. במהלך כל השנים פרסם משה גם ספרים ומאמרים שרבים מהם עסקו בשילובו ויישומו של המשפט העברי, אך גם בתחומי משפט נוספים כיעל איש אשכולות כמוהו. בהמשך לסוף שנות ה-80 של המאה הקודמת, שימש משה כנציג לשכת עורכי הדין בוועדה לבחירת דיינים, שכן אין די בישיבה במגדל השן האקדמי, אלא כדרכו של משה יש צורך בהכרח לרדת לזירת המציאות ולהשפיע שם. במשעול השיפוט הצטלבה דרכנו פעם נוספת, כאשר התמננו כשופטים בבית המשפט המחוזי בירושלים, ישירות מסקטור עורכי הדין הפרטיים, דבר שלא היה מקובל אותה עת. משה התמנה בשנת 2001 ואני ב-2003. בשנת 2006, במסגרת מאמרו של פרופסור יובל סיני, המשפט העברי ופסיקת בתי המשפט בישראל בשנים 94 עד 2006, תמונת מצב עכשווית ומבט לעתיד, התברר כי משה צועד בראש רשימת השופטים המשלבים את המשפט העברי בפסיקותיהם, וזאת בפער עצום. כחמישית מפסקי הדין שיצאו תחת מקלדתו שולב המשפט העברי. על כך ניתן לומר שהשופט דורי הינו בין מחדשי המשפט העברי בפועל.
משה ראה את התפקיד השיפוטי בשליחות במלוא מובן המילה, ועשה מאמצים רבים ותיקים רבים על מנת להגיע לתוצאה צודקת, הגונה והוגנת. רק לאחרונה התפרסם פסק דין שכתב שממנו ניתן המאמץ האדיר, ניכר המאמץ האדיר שנעשה כדי למנוע ניכור הורי שנבע מפערי דת. חשיבותו של פסק הדין נובעת בין היתר מכך שלצערנו ניכור הורי הפך לכלי שרת בידי צדדים בהליך המשפטי בענייני משפחה, ומשה ראה בו שליחות אישית למנוע עוד מצב שכזה. כשקיבלתי את אות יקיר המשפט העברי, אמר לי פרופסור נחום רקובר, איפה הוא? נחום יקירי, כן, שבחר דווקא בי אדם שלא התחנך בבתי ספר דתיים, אבל עסק כשופט בתחום. אבקש לצטט מתוך דברי הספד שנסעתי לא מזמן ל-100 שנה להולדת חיים הרצוג המנוח, ואצטט מדבריו בהקשר לכך. הרב יצחק אייזק הלוי הרצוג היה מגדולי הדור בשנות תקומתה של מדינת ישראל. זה הסבא של בוז'י. וכך ציינתי שם. באוגוסט 1938 יצא ספרו המוסדות העיקריים של המשפט העברי, שתורגם לעברית ב-2016 על ידי משה הרשקוביץ, ונמצא על שני כרכיו בספרייתי. במשך תקופה ארוכה המשפט העברי היה נחלתם של אלה שלמדו בבתי ספר דתיים, והרב הרצוג ביקש לקרב את הציבור החילוני למשפט העברי, או בשפתו שלו במבוא לספרו, בכך שהוא מביא לקורא את המעבדה ההלכתית עצמה, והוסיף, אני מביא ציטוט, רק באופן זה יכול הקורא לקבל מושג מסוים על אופייה הייחודי של תורת המשפט העברי. דבר זה עשוי לדרוש מידה מסוימת של התרכזות מנטלית מצד מי שאינו מורגל בלימוד התלמוד. עד כאן ציטוט. ובשפתנו היינו הנגשה. בעקבותיו הלכתי אף אני, ובהיותי שופט בבית המשפט המחוזי בירושלים, הבאתי לידי ביטוי ב-84 פסקי דין שיצאו מלפניי את עמדת המשפט העברי, ובמלוא הצניעות אף קיבלתי את אות יקיר המשפט העברי, כפי שידוע לכם. כך, אני לא ספרתי, אבל משה ספר, וככה הוא כתב במאמרו שהתפרסם באחת מה... מכל מקום, את אותה עמקות, אותו כבוד לאומי ורוחב הידיעה והיריעה של אביו, לא, לא, סליחה, זה לא שייך. סליחה, זה מה שקורה כשעושים תיקונים ברכב. אני כבר מסיים, לא להתרגש. כידוע, גם לי היה חשוב לקדם את שילובו של המשפט העברי הישראלי, או אז, עם מינויי כשופט, פניתי לנשיא בית המשפט המחוזי בירושלים דאז, הנשיא יעקב צמח ז"ל, והצעתי שנקיים שיעור שבועי בתלמוד בבית המשפט לכל השופטים והעובדים, בין היתר מתוך מטרה להעשיר את הידע של השופטים בתחום זה ולהנגישו גם לציבור שאינו מורגל בלימוד המקורות היהודיים. לשאלתו של הנשיא צמח מנוח, מי ראוי להוביל את השיעור, השבתי לו ללא היסוס כי השופט משה דרורי הוא המתאים לכך ביותר, וכך היה. מטבע הדברים, המסכת הראשונה שמשה פתח בה הייתה מסכת סנהדרין. שיעור זה הועבר מפעם לפעם על ידי אורחים, ביניהם גם כבוד הרב שלמה דיכובסקי, דיין בית הדין הרבני הגדול, ולאחר מכן מנהל בתי המשפט הרבניים. משה, כמשה רבנו,
זכה למידות של הנהגה, הובלה ויכולת להביא ליעדים רוחניים וערכיים גבוהים, כחבר, כקולגה ואף כמי שלמד תורה מפיו. אני מאחל למשה להמשיך לתרום לקידומם של ערכיו, לקידומו של המשפט העברי, בדרכו שלו, בכל צעד, בשעל או המשיך.